יש הרבה סיבות למה להשתמש בסמים. רק רציתי להיות יפה יותר. רק רציתי להיות חלק מהחבר'ה, שיקבלו אותי. לא אכלתי להתמודד עם המציאות. רציתי לברוח. רק רציתי להיות כמו אחי הגדול. רציתי רק לנסות, לא חשבתי שזה יפגע בי. יש הרבה סיבות למה להשתמש בסמים. ויש סיבה אחת למה לא.